אוקיי, זה. יש אדום? יש אדום. נו. ממוש, מזל טוב ליום ה-60. וגם אני אומר לך, מזל טוב. מי זה? נדבר ככה ברגע. טוב, אז כל אחד יגיד כמה מילים, סבבה? יאללה, נו. ממי שלי, הלוואי והייתי יכול למחות אותך עכשיו חזק חזק חזק, אבל אני רואה אותך עוד מעט. מקווה שהפתיעו אותך כהוגן, ואני אוהב אותך הכי הרבה בעולם. ביי ביי. ממי, את חסרה לי כבר, והלוואי והיינו שם, ואני אוהבת אותך. ואוטוטו אנחנו מגיעים ונעשה חיים, ותשמחי בשמחתך. תפתחי את הפה כשאת מדברת. ואנחנו אוהבים אותך, ביי! ומזל טוב ל-60 שנה הבאות, שיהיו לך הכי כיפיות, תעבירי אותם הכי כלילות שאפשר, ועם הכי הרבה חיוכים. הכי הרבה אהבה. מזל טוב. וממקס. תגיד משהו לאמא. סבתא רותי. בואנה. תגיד לסבתא רותי. I love you. I love you סבתא רותי ממקס ומאיתן. יש לנו ריקוד לסבתא. מאיתן החמוד. הנה איתן. אמא, דברי עם אמא. חמודי. ומהור. או, והנה החתולה. ומבא